של ירושלים ותורה מישראל. פרשתנו פותחת בפסוק וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו. את המילה מלאכים אפשר לפרש במובן של בני אדם שליחים, אבל רש"י מפרש מלאכים ממש, כלומר יעקב שלח אל עשיו ממש את מלאכי אלוקים. המגיד ממזריץ' מסביר שמה שרש"י אומר ממש, הכוונה היא שהגוף שלהם ממש הלך, אבל הרוחניות נשארה אצל יעקב. ההסבר שיעקב שלח ממש מלאכים בא להגיד לנו שיעקב רצה שליחים שילמדו זכות על עשיו, אבל איך יוכלו לעשות זאת אם רוחניותם נשארה אצל יעקב? אלא שהמלאכים הלכו גם בנפשם אל עשיו, אבל אופן שליחותם היה כך שנפשם ורוחניותם הייתה קשורה כל הזמן ליעקב, והם לא שכחו לרגע מי שלח אותם ולאיזו מטרה. מפירוש זה אפשר ללמוד שכדי ששליח יצליח לעשות את שליחותו כראוי, הוא חייב להישאר קשור בנפשו למקום ממנו נשלח. כך שליחנו שכרגע בחוץ לארץ חייבים להישאר קשורים בנפשם אל הארץ ולמקום ממנו נשלחו, וכך אנו בשליחותנו בעולם חייבים לקשר בנפשנו אל הקדוש ברוך הוא ששלח אותנו לעולם. בברכת פעם בשליחות, אמן בשליחות, שבת שלום.